אז שלום יוטיוב, אנחנו כאן בערוץ הגיימס, שהוא הערוץ שלי ובערוץ שלי זה קונטנקי אונליין. כן, שנינו מצלמים עכשיו ליוטיוב. אנחנו נעשה סרטון XP, לא יהיה בו הילוך מהיר. ואני אשים קישור בתיאור הסרטון לערוץ של כהן, לעשות קלאב, הוא רק התחיל אתמול. ויאללה כהן, יאללה, 3, 2, 1. גו. ומתחילים. לא, פגעתי. אין לי להגיד איזה מזל. לי יש. טוב, בטח יפי לך עוד מעט. פגעתי מה מקודם? יש. לא פגעתי, נכון? לא. אני פגעתי? לא, יש לי לאגים שאני לא רואה אם אני פוגע או לא. רק, מה מתקורא אותי? אני יש לו- אולי יודע שזה לא כוחות בגלל שלי יש אור נתם 2 אבל לא יש אור נתם 1, אבל והוא גם משחק יותר טוב ממני. אני הייתי בהרבה קרבות XP בחיים שלי, כאילו איתי אולי עושה פעם אחת לשבוע, נכון, לא, לפעמים לא. אני עושה כל יום. אני פחות עשינו פרו באטל. עם עמית אני לא עושה כמעט פרו באטל. פגעתי? זה כן, אתה על שוט? כן, פגעת בי. לא, זה לא. היה לי מקודם אדום. אתה תהרוג אותי במכה. פאק, יש לי להגים. גם לי יש בעיה במקלדת. נראה לי עמית עושה לי 7-0. הישג ריקו ממש טוב. נראה לי כהן עובד על עצמו, אין שום סיכוי שזה 7-0. לעומת עמית אני ממש גרוע. סיכוי שבאמצע הסרטון שנינו נעצור את הסרטון נכון. ושאני אצטרך ללכת לשנייה, ממש שנייה. לא! וואי! פאק, סתם יריתי. בינתיים, 3-0. כן. אתמול היה טריפל פאנד, השגתי ביום 11,000 יהלומים. אני השגתי 4,000. תפסתי גולד אחד, עכשיו התמונה תופיע על המסך. והתמונה של הגולד, גם שיניתי את התמונה של הערוץ לתמונה של הגולד. עמית, לא. אתה חייב ללמד אותי XP. איתי, מה? בוא נגיד ככה, לך XP מול ערן, אתה יודע מי זה? כן. סבבה. תגיד לו שיעשה שחקן אורנט M0, רליגן M0 ונראה מי ינצח. אותי הוא ניצח שהוא היה רליגן M1 אורנט M1. הוא ממש טוב. לך תסתכל איך הוא משחק. תראה לאן הוא יורד במצבים. למה אתה לא יורה עליי? רגע, אתה מצלם ליוטיוב? אני כן. גם אתה. כן. פאק, לא ראיתי אותך, חשבתי המשכת לשם. אוי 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 אוי. אתה יודע, רועי עשה לי 7-3 וניצחתי אותו. 7-3, רועי עשה לך? ואז זה היה 20 דגלים ואז ניצחתי אותו. כי בהתחלה היה לי... כי... היה לי בהתחלה מלא מילה לסרטון. איי פאק, זה פספוס. אבל אני מזכיר, אם לא שמתי תמונה עכשיו של הגולד, כנראה אני לא מצאתי אותה בזה. יש לי בעבר מחשב, אני שומר תמונות ואז זה... כמו שעשיתי את הסרטון תמונות והגולדים, כאילו תמונות של הגולדים ושל העליות רמה, רואים אותי שם עולה ל3 חצים ועיגול. איפה כל התמונות האחרות? הם הלכו לעזאזל, בוא נגיד ככה. אצלי גם אני עשיתי סרטון XP עם רועי. בגלל, לא זה יודע, נמחק. לא יודע, אני לא מוצא כלום במחשב שלי. וואי, זה מזיז אותי. נכון, כי אתה יורה
יש עכשיו אתה משתגר, אתה יורה. כמו שהייתי באקספי של עידו. הייתי מפגר, הייתי יכול לנצח אותו. אבל עידו גם שיבר את הרליגן בקטנים ואת האורנט. אם ראיתם בסרטון, הוא היה, כאילו פגעתי בו ירייה, הוא היה עם מגן, ואז לקח לי עוד 2 יריות להרוג אותו. הייתי... נגיד, פגעתי בו ירייה בלי מגן. זה מוריד לו, כאילו, לי זה מוריד ממש הרבה. אני לא יודע איך אותי הוא הרג ב3 מכות עם מגן נגיד, ואני הרגתי אותו ב4. אפילו חלק ב5. אתה על שוט? על מה? לא ידעתי שאתה על שוט. כן, ראית בי. אמ, רואי, אתה מתקשר. עוד מעט אני עושה ספיישל 50 סאבים. אני שיהיה לי, אמרתי כבר בסרטון הקודם שלי, השני, שיהיה לי 30 סאבים, אני עושה ספיישל 30. עמית, מה? כמו שאמרתי, שיהיה לי ספיישל, שיהיה לי 30 סאבים, אני עושה ספיישל 30 סאבים. עכשיו אני אנסה לעשות משהו יפה. סרטון קצר איתי. מה אתה אומר? אולי נמשיך את זה בעולם אחר? את הסרטונים? יאללה. לא בסקט, לא באמצע. לרגע הפסקתי את הסרטון, ועכשיו חזרתי, כי שמעתי זה משהו בסקייפ. אמרת לסרטון שלי כן, הסרטון שלך לא שמע את זה כן? לא, הסרטון שלי שמע את זה, שלך לא. לא משנה. אתה על שוט? לא, לא פגעת בי. אוי. יו, פאק, עוד שנייה התהפכתי. אבל דווקא היה טוב. היית משחרר לי את הדגל. ועמית עושה את 7. מה לעשות? מה? ניסיתי יפה. חכה, אני אנסה עוד פעם. אני צריך מהירות, אבל איזה באסה. יש. ואתה שם את הדגל. בוא נגיד ככה, לא יהיה לי רליגנים 2 בקרוב, אני הולך לעשות סמוקי, ואם, אולי, אם יהיה לי מספיק אני אעשה גם רליגן, אבל אני לא מבטיח. היי, לא, לא, לא. לא שם, אל תדאג, רוצה לעשות את זה יפה. לא פגעתי? לא, גם אני לא. די. מה אתה עושה? בקרב הזה אני שילמתי את הפרו באטל? נכון, כי לעמית יש הרבה יותר כסף ממני. לא קשור לזה, הוא התבכיין לי גם. היי, נו די. חשבתי ראיתי מגן יורד, שסתם יש לי לאגים. בטח רשמו לי עכשיו חופרים לי, אולי אתם רואים את זה כהודעה אחת, אבל שתענה לא להפריע, אתה לא יודע כמה הודעות הם חופרים לך, בטח זה אדם. אדם, מי שלא יודע, הוא כבר ברמה 5 ריבועים ברמה של איתי. כן, רק שאדם התחיל לשחק חודשיים לפניי. אבל כהן פשוט חרשן. נכון, מודה. לא, נו מה, אני בחיים לא אצליח? טוב, בוא נשים את הדגל. ננסה, אם לא תהרוג אותי. לא, פספסתי? כן. אני פספסתי, אני לא מאמין. טוב, יש לי לאגים, אבל זה הפספוס. איזה כיף, אין לי לאגים, אין לי לאגים. הפספוס לא היה בגלל הלאג. לא היה לי בסרטון הזה לאגים. לא, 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 לא. אם הייתי פוגע בך מקודם. יואו, לך היית, איך זה הרים לי את התחת? סתם. אתה עושה את זה יפה, עמית? צחיק, סתם. עמית סתם יריתי. תמיד עושה את זה יפה. מנסה. או שעכשיו הוא לא. איך פגעת צ'יטר הומו? מה שיטר? לא או. הורדתי את התוכנה. צודק, לא צ'יטר, צ'יטר הומו. שתוק, יא.
טוב, אני לא אגיד את זה כאן. לא! וכהן, דבר ראשון באקספי ראיתי אותך עושה באקספי של תמיר. הרגת אותו והדגל נשאר קרוב לדגל שלך. תשאיר את הדגל כן, אני לא, אבל גם וגם תהורג אותו שהוא הפוך. תהורג אותו שהוא אתה הפוך. על יש לך שוט? זמן. לא. למה אתה על שוט? לשים? טוב, אנחנו נחזור אליכם שנמצא עולם אחר. לא, אני מפסיק לצלם. אז לייק, סאב ויאללה ביי. גם אני, לייק, סאם